אוקיי, אז בתרגול האחרון התחלנו לדבר על אינדוקציה, ומה שאני אעשה בתרגול הבא זה באמת את הנושא של סדרות נסיגה, הוכחת התכנסות של סדרה שמוגדרת במסירות כלל נסיגה. אז הנה סרטון הקדמה לנושא, למי שירצה להגיע קצת יותר מוכן לתרגול, כדי שיהיה לו יותר קל והוא כבר ידע איזה שאלות לשאול וכולי. מבחינתי זה בסדר גמור, להפך זה עדיף שתגיעו יותר מוכנים כבר עם שאלות. אז בואו נחפש, הנה תרגיל, למשל מייצג, הוכיחו שהסדרה הבאה מתכנסת ומצאו את הגבול שלה. אז תרגיל, הוכיחו שמתכנסת ומצאו גבול. A1 הוא 9 בסדרה, ו-AN שווה ל-5 ועוד AN, סליחה, ועוד 1 שווה ל-5 ועוד AN שורש לכל N גדול מ-1 או גדול שווה מ-2. בואו נראה רק שזה באמת ההגדרה, 5 ועוד AN בשורש. אז כמו שהתחלנו להגיד בשיעור, ההוכחה מכילה מספר שלבים, בואו נעשה אותם. שלב ראשון, נראה באינדוקציה שהסדרה הזאת חסומה בין 1 ל-9. אז לכל N, AN הוא בין 1 ל-9, הנה ההוכחה. אז הבסיס הוא עבור N שווה 1, ו-A1 הוא כמובן שווה ל-9, שזה מן הסתם בין 1 ל-9. הנחה, נניח שעבור N כלשהו, נניח שעבור N כלשהו, AN הוא בין 1 ל-9, ונראה בעזרת ההנחה הזאת, כלומר נניח שעבור N כלשהו, AN בין 1 ל-9, אוקיי, כבר כתבנו את זה, צריך להראות בעזרת ההנחה הזאת ש-A, N ועוד 1 הוא גם בין 1 ל-9. ושוב, אם זה נכון עבור הראשון, אז אם אני אוכיח את המנגנון הזה, אם זה נכון עבור ה-1, זה נכון גם עבור ה-2. אבל אם זה נכון עבור ה-2, זה נכון גם עבור ה-3. אם זה נכון עבור ה-3, זה גם נכון עבור ה-4, ואפשר להמשיך ככה לנצח. לכן זה אכן מוכיח את הטענה. אז זה מה שאנחנו יודעים. אנחנו יודעים ש-AN בין 1 ל-9, וצריכים להוכיח בעזרת זה ש-AN ועוד 1 הוא בין 1 ל-9. אז איך אנחנו עושים את זה? אנחנו לאט לאט בונים מ-AN את AN ועוד 1. אז הנה ההוכחה. אני כן יודעת ש-AN הוא בין 1 ל-9, כי זאת ההנחה שאני עובדת איתה. סבבה, אז בואו נוסיף 5 לשני אגפים. למה 5? כי זה מה שיש לי בהגדרה של AN ועוד 1. AN ועוד 1 הוא AN ועוד 5 בשורש. בואו נראה רק שאנחנו, יש לנו מספיק זמן. אז בואו נוסיף 5 לכל האגפים. AN ועוד 5, קטן מ-9 ועוד 5, שזה 14, וגדול מ-1 ועוד 5, שזה 6. כל האגפים חיוביים. למה הם חיוביים? כי אני יודעת, כי אני מניחה ש-AN הוא בין 1 ל-9, אז הוא חיובי. בואו נשים ככה שורש של כל האגפים. כשהאגפים חיוביים אפשר להוציא שורש בלי שסימן אי השוויון נפגע, ובעצם בכלל, אם הם לא חיוביים אי אפשר להוציא שורש, אבל אם הם חיוביים אפשר. שורש של AN ועוד 5 זה כבר AN ועוד 1. שורש 14 זה קטן מ-9, ושורש 6 זה גדול מ-1. והוכחנו את מה שרצינו להוכיח. התחלנו מזה ש-AN הוא בין 1 ל-9, והראינו ש-AN ועוד 1 בין 1 ל-9, לכן הסדרה חסומה. ולא רק שהיא חסומה, היא חסומה בין 1 ל-9. בואו נראה עכשיו, שלב שני, שהיא מונוטונית עולה. אתם יכולים, אם אתם לא יודעים אם היא עולה או יורדת, לנסות כמה איברים ראשונים כדי שתדעו באיזה כיוון להתחיל, של עלייה או ירידה. ואנחנו נראה שהסדרה מונוטונית
עולה. נראה באינדוקציה מונוטונית עולה. אז מה צריך להראות? צריך להראות שלכל n, a, n ועוד אחד, גדול או גדול שווה, זה לא כל כך משנה, אבל זה לדעתי גדול ממש פה, אז אנחנו נראה ש-an ועוד אחד גדול מ-an. שוב, הבסיס הוא ש-a הוא עבור n1, אוקיי, יש לי הרגשה שנגמר, נראה לי הבטריה, כי ה-H שלי לא מגיב, אז בואו נסיים פה ואני אעלה לכם את הסרטון הזה, שיהיה לכם את ההתחלה ואני אמשיך אותו בתרגיל בסרטון הבא.